מסופר בגמרא במסכת גיטין שהיה תלמיד והיה רב, שהרב היה מלמד אותו נגרות. יום אחד הגיע התלמיד לרב הביתה, כותבת הגמרא, התבונן באשתו, הסתכל על אשתו וישב אצל הרב וסעד איתו. באותה סעודה פתח הרב את הלב שלו לתלמיד ואמר לו, אני בקשיים, אני במצוקה כלכלית, האם אתה יכול לעזור לי ולהלוות לי? אמר לו התלמיד, ודאי כבוד הרב, ודאי המורה, אהבת חינמי, אני חייב לקיים אותה. אם אתה מבקש ממני לא ייתן לך חס ושלום, ודאי שכן. אמר לו התלמיד לרב, שלח את אשתך אליי ואתן לה את הסכום שאתה דורש. אמר לו הרב את הסכום שהוא צריך. הלך התלמיד לביתו, ואחרי יום הגיעה אישה לאותו התלמיד לקחת את הסכום שבעלה ביקש. עוברים 3 ימים והרב מחכה בביתו לאישה שתחזור והיא לא חוזרת. הבין שמשהו פה אולי לא בסדר, מישהו פגע בה בדרך חזור, אולי שדד אותה, אולי חס ושלום אנס אותה. מיהר אותו רב ורץ לתלמיד שלו, עמד על פתח ביתו ודפק בדלת. פותח התלמיד את הדלת ואומר לו, רבנו. אומר לו הרב, כן. אומר לו, מה קרה? אומר לו הרב, שלחתי אליך את אשתי שתיקח ממך סכום. אמר לו התלמיד, ודאי, הסכום שביקשת נתתי לך אותו בדיוק כמו שביקשת ושלחתי אותה בחזרה הביתה. מה קרה? היא לא הגיעה? אמר לו אותו רב, לא, היא לא הגיעה, אני לא יודע מה עלה בגורלה. אמר לו התלמיד, הרב, אני לא רוצה לפגוע בך, אבל שמעתי ככה שמועה היא הלכה לעבוד בתור שם בשוק, אתה יודע, הלכה למכור את גופה תמורת ממון. הרב היה בהלם. אשתי תעשה דבר כזה? אמר לו התלמיד, זו לא סתם שמועה. זו לא סתם שמועה. מי שדיבר על זה היו תלמידי חכמים, תינוקות של בית רבן. הרב, אתה יודע, תינוקות של בית רבן לא יודעים לשקר, אמת בפיהם תמיד. ידוע כותבת התורה שלנו הקדושה, למה יעקב אבינו לא ידע איפה נמצא יוסף? כי ידוע שהתורה הזאת היא כל כך קדושה שכותבת שאדם שנכנס לעצבות מאבד את רוח הקודש. אפילו יעקב אבינו בעל רוח הקודש, קודש הקודשים, ישראל, כל ישראל יצאו מיעקב. אם אתה נכנס לעצבות, אתה מאבד את רוח הקודש. כותב רבנו הקדוש רבי נחמן מברסלב, אדם שנמצא בייאוש, כל האסונות בעולם, כל הטומאה, כל המרה השחורה, כל האנרגיות השליליות, כל האסונות קוראים לאדם שנכנס לייאוש. כמה הייאוש הוא אסון גדול. לא ראיתי אי פעם בחיים שלי שמישהו מזה שיש לו דאגות או מזה שהוא מרבה לדאוג נפטרו לו הדברים. לא ראיתי שמדאגה מתישהו בן אדם קיבל ישועות. עוד לא ראיתי מזה שאדם דואג למשהו הדברים יסתדרו לו. אין דבר כזה, אין חיה כזאת.
ההפך מהדאגה ומהייאוש, אתה נכנס לדיפרסיות, לדיכאונות, למצבים שלפעמים אין להם תרופה. לא קורה לך שום דבר טוב מזה שאתה נכנס למצב של דיכאון. הדאגה לא פותרת שום דבר בעולם. וככה אותו רב נכנס למצב של ייאוש, וממצב של ייאוש הוא שואל את התלמיד שלו, מה עליי לעשות? תייעץ לי, מה עליי לעשות? אמר לו אותו תלמיד רבנו, תגרש אותה. אמר לו הרב, איך אגרש אותה אם אין לי פרוטה בכיס אפילו להשיב לך את מה שנתת לי? אמר לו התלמיד רבנו, אהבת חינם אמרתי לך שיש לי אליך, מה הבעיה לתת לה את הסכום ולגרש אותה? אמר לו הרב, אין לי את הסכום שכתוב בכתובה. אמר לו, מה שכתוב אשלם לך, תגרש אותה. אמר לו הרב, כמה טוב שיש לי תלמיד כמוך, כמה אני צריך להודות לך. שילם סכום כתובתה וגירש אותה. גירש אותה לפי דת, לפי דין, גט כהלכתה. חוזר הרב הביתה שבור ומדוכא. אשתו איזה מעשה עשתה. מי היה מאמין? בסך הכל הלכה לקחת סכום של כסף שהיה חסר למחיה שלהם וסרחה. הלכה לשוק לעבוד כפרוצה. לאחר תקופה מסוימת ודי ארוכה, הגיע התלמיד לרבו, דופק על דלתו. הרב פותח את הדלת ומופתע לראות את התלמיד. הרב היה שבור. אומר התלמיד לרב, מה שלומך רבנו? אומר לו הרב, ברוך השם. אומר לו, מה מעשיך כאן? אמר לו התלמיד, הרב, אתה זוכר שיש בינינו איזשהו חוב? אמר לו הרב, בטח צדיק, בטח, ודאי שיש בינינו חוב. אמר לו, חוב צריך לשלם כבוד הרב, לא? אמר לו, חס ושלום, ודאי שצריך לשלם. איך שתושש מהמצב שלי, הן הנפשי, הן הפיזי, הן הכלכלי, אתה הראשון שאני אבנה אליו להחזרת החוב. אמר לו התלמיד, הרב, אני לא יכול להמתין יותר לחוב, ומבקש ממך אני בתור רב מכובד שתדע לשלם את חובך ולפדות אותו בכל דרך אפשרית. הרב היה בהלם. אמר לו תלמידי יקר, איך אוכל לפדות את זה? איך אוכל לפדות את זה? אמר לו, אומרת התורה שאם אינך יכול לפדות בכסף, בוא תעבוד אצלי. וכל חודש אנקה משכרך את החוב שיש בינינו. אמר לו בסדר. הגיע הרב לביתו של התלמיד, פתח את הדלת ונכנס. אמר לתלמיד, מה עליי לעשות? אמר לו אותו תלמיד, אשתי תכף תצא מהחדר ואבקש ממך למזוג לנו כוס של יין לי ולאשתי. היום זה יום השנה שלנו יחד, אנחנו רוצים לחגוג את זה בארוחה ובכוס של יין.
הכבוד הוא לי שתמזוג לי את הכוס לי ולאשתי. יוצאת אשתו של התלמיד מהחדר. הרב מוזג את הכוסות של היין, ממלא אותם ביין, מרים את ראשו ורואה שיושבת בשולחן אשתו. רואה שיושבת בשולחן אותו אישה שהוא גירש, אותו אישה שכביכול הלכה לעבוד בשוק. הרב מוזג יין לכוס ובוכה. כותבת הגמרא במקום, באותו רגע שהרב הזיל דמעה לכוס, באותו רגע נחתם בשמיים גזר דינם של כל ישראל. בשמיים נחתם שבית המקדש יחרב. שואלת הגמרא, בן יעקב, כל כך הרבה סיבות היו, הקמצא ובר קמצא, איזה סיבות לא היו טובות, איזה סיבות לא היו מספיקות כדי להחריב את בית המקדש. כמה סיבות טובות היו לקדוש ברוך הוא להגיד די, הגזמתם רבותיי, בניי האהובים, אני אוהב אתכם, אבל הרי כתבתי בתורה שלי שמי שאוהב את בניו צריך לחנכם. הרי כתוב אצל שלמה המלך, החכם מכל האדם, חוסך שבטו, שונא בנו. זה נמשל לאלוקים. אבא שואב את הילדים שלו, לא יחנך אותם, וכי לא יעניש אותם, ואם נגעו בחשמל לא ייתן להם איזשהו מכה ביד, להעביר להם חד משמעית, בחשמל לא נוגעים, זה מסוכן. אם אתה רואה ילד ברחוב שעושה שטות, חלילה עושה דבר שלא יעשה, אתה יכול להתפלל עליו, להסביר לו פעם אחת, לבכות עליו, אבל אינך רשאי להכותו, להענישו, או לחנכו, הוא לא הבן שלך. אבל אלוקים, האל הרחמן, האל הטוב, אל של אמת, ברא אלוהים לעשות סופי תיבות אמת. אלוקים הוא אלוקים של אמת, של צדק. אלוקים הבין שאם יש דור כזה, שאם יש זמנים כאלה, שתלמיד יכול לנעוץ מבטים באשת רבו, אומר האלוקים, את זה אני מבין. אם הוא יכול לשקר את רבו בעזרה של אהבת חינם, כמו שהיום אתה שומע, אח שלי, אחות שלי, נשמה שלי, חיים שלי, אהוב ליבי, מחמד עיניי. אין היום אמרה שלא ידועה בשוק הפתוח, והכל בשם האהבה. אוהב אותך, אוהב אותך, חיים שלי אתן לך, שמה הכל דמיון, הכל שקר, הכל שקר. אומר האלוקים, גם את זה אני מבין, אני לא מקבל, אבל גם את זה אני מבין. הוא יענש על זה אותו שקרן, הוא יענש על זה אותו רמאי, אבל גם על זה עוד איכשהו אני יכול איכשהו להבין, אני איפשהו עוד יכול על זה לסלוח. אתה מביא את האישה אליך הביתה, אתה גורם שהרב שלך ייתן לה גיטים, אתה הופך את האסור למותר, את האיסור להיתר אתה הופך. משקר את הרב שלך שאשתו זנתה. אלוקים אומר, גם את זה אני יכול להכיל.
לוקח את אשתו שלו ומחתן אותה שהיא גרושה ממנו בהיתר. אומר אלוקים, גם את זה אני אכיל. הולך התלמיד לרב, אומר לו, בוא תעבוד אצלי, תבדה את החוב. אומר אלוקים, גם את זה אני יכול לקבל, אבל לדרוש מאותו הרב שלך, לדרוש ממנו שימזוג יין לך ולאשתו לשעבר שגנבת אותה ממנו, את זה אני לא יכול להכיל. להביא את הבעל שזה הרב שלך ולבקש ממנו שיהיה העבד שלך ושל אשתו שגנבת ממנו. נכון, היא גרושתו, אבל האופן שזה נעשה זה מלוכלך. אין מלוכלך מזה היום, אין מלוכלך מזה בעולם. אומר האלוקים, אם יש דור שיש בן של מלך, אם יש דור שיש בן תורה, אם יש דור שיש יהודי, אם יש בן אדם כזה בדור, אין לי סיבה שיהיה בית בשביל הקדוש ברוך הוא. אין שום סיבה שאני אשכון בבית שהילדים שלי עושים דברים שלא יעלו על הדעת. לי יהיה בית, אומר אלוקים, לי יהיה בית שיש יהודי שיכול לפרק בית בצורה כזאת. אני מבין הכל, אומר בורא עולם, הכל אני מבין, אבל להביא אותו שימזוג לך ולגרושתו יין? דימה של גבר לא דומה לדימה של אישה. אישה, אתה אומר לה פיפס לא במקום, היא מזילה דמעות. זה הטבע של האישה, כל כבודה בת מלך פנים, היא כולה פנימיות. אבל גבר, איש חיל ואיש של קרב, איש שלה בחוץ, הוא תמיד מראה אני כל יכול, אולי בפנים כואב לו, אבל שגבר יזיל דימה זה לא פשוט. ודימה כזאתי, אומרת הגמרא, דימה כזאתי היא שגרמה לאלוקים להחריב את בית המקדש. צריכים להתעורר, אחים ואחיות יקרות, צריכים להתעורר. אם לא נתעורר זה יהיה מאוחר מדי. אנחנו באותם זמנים של חורבן הבית, אנחנו בזמנים לא שונים מדור המבול. אנחנו בזמנים שעליהם אמר שלמה המלך, הוא שהיה, הוא שיהיה, ואין חדש תחת השמש. זה באמת הרגעים האחרונים, זו הרכבת האחרונה. בואו לא נפספס אותה. רבי נחמן אומר, מי שקלקל זה הזמן לתקן. באנו לפה לתקן.